על מנת שנוכל לדבר על החזון של סופלנט, אנחנו חייבים להבין מה ההבדל בין סופלנט למערכות לבקרת השקיה והשקיה מדייקת אחרות. וזה מאוד מאוד משמעותי וחשוב. אז בבסיס אנחנו במהלך חמש שנים, יותר מחמש שנים, עוסקים בהשקיה על פי צרכי הצמח. זאת אומרת, יש לנו מערכת אוטונומית שמשקה על פי מה שהצמח צריך פעם אחת. פעם שנייה יש לנו מספר אינדיקציות שגם פותחו אצלנו, ידע שהם קשור למדדים הצמחיים, שמטפל בנושא של השקיה על פי צרכים עתידיים בהינתן ומזג האוויר לא משתנה באופן ליניארי, אלא יש כל מיני אירועי קיצון כמו שרב או כמו לחות גבוהה מאוד בלילה, גשם צפוי וכן הלאה. הדאטה הזו שצברנו בהפעלה של GBI אין לה שום אח ורע בעולם, מכיוון שזה המקום היחיד שבו נוצר מידע שמבוסס על איך הצמח צורך את המים שלו, איך הוא שותה את המים. והפלא ופלא, זה לא דומה לשום דבר שמקובל ומוכר בספרות או במקורות אחרים. זאת אומרת, הספרות מתייחסת קודם כל לקרקע כאל כלי קיבול שיש בה כמות מסוימת של מים זמינים בקלות לצמח, והכמות הזו זו הכמות שזמינה, ועקרוני צריך להשקות כל אימת שהכמות הזמינה הזו מתקלה, ולכן יש איזשהו באפר לצמח להשתמש בו, ולכן גם ניתן מדי פעם למלא אותו, וזה לא חייב להיות בעיתוי מסוים, אלא זה צריך להיות לפני שהבאפר הזה מסתיים, ואז הצמח אין לו את כמות המים שהוא זקוק לה בשביל להתפתח. מה שאנחנו מצאנו שזה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה מכיוון שהצמח זקוק לכמות מים בקרקע משתנה בהתאם למצב האקלימי. ולמה הדבר דומה? יש לנו מערכת מטאורולוגית שמושכת, מייצרת וקום. וככל שהלחות נמוכה יותר והטמפרטורה גבוהה יותר, VPD גבוה יותר, אז הוואקום הזה, התת לחץ הזה הולך ומתגבר והלחץ על הצמח גדל, ולכן הוא זקוק ליותר מים זמינים גם ברקמות שלו וגם בקרקע על מנת שהוא יוכל לעמוד בלחץ או שאותה מפעילה מערכת האקלימית. לעומת זאת ישנם ימים שבהם המערכת האקלימית מפעילה לחצים נמוכים יותר, שבהם הטמפרטורות נמוכות יותר, הלחות גבוהה יותר, אין רוחות, הקרינה נמוכה יותר, ואז למעשה העץ לא זקוק לאותה זמינות של מים. אבל מה? כמות המים בקרקע היא באה על חשבון החמצן המומס במים, מכיוון שככל שיש פחות מים בקרקע ככה הם יכילו יותר חמצן, כי שטח המגע שלהם עם אוויר יהיה יותר גבוה. והצמח יעדיף, על פי מה שאנחנו לומדים ורואים מה-GBI, הוא יעדיף רטיבות קרקע נמוכה יותר בתנאי אקלים נוחים יותר וטמפרטורה ורטיבות קרקע גבוהה יותר בתנאי אקלים קשים יותר. הוא יעדיף לפחות ברמה של לפחות בשלוש רמות שונות של רטיבויות קרקע על פני תנאים מטאורולוגיים משתנים. ולכן הדינמיקה היא לא דינמיקה של איזשהו באפר שנגמר ועם סט פוינט אחד שהוא התחתית של אותו הבאפר, אלא זאת מערכת דינמית שכל הזמן מתקשרת עם האילוצים החיצוניים. היכולת שלנו להפעיל מערכות בצורה כזו מייצרת מצב שבו הצמח לא סובל מעקה של מים, אבל גם לא סובל ממחסור בחמצן. אלה שני דברים שהוא זקוק להם והוא מקבל אותם מאותו המקור, שזה החמצן שמומס במים. ויותר מזה, גם כשיש לו כמות חמצן מומס במים גבוהה, אז הוא ייעל באופן משמעותי את השימוש בחומרי הזנה שמגיעים עם המים. ולכן מה שאנחנו פיתחנו זה למעשה יכולת לחזות על בסיס מדידה על פני זמן לא מאוד מאוד ארוך את ההתנהגות הספציפית של הגידול בחלקה ספציפית עם מרקם קרקע ספציפי ומערכת השקיה ספציפית, כי כל הדברים האלה מייצרים איזה שהם שונויות. זאת אומרת, לא, כל מקום הוא שונה במעט או ביותר, אבל יש הרבה מאוד משתנים שמשפיעים על התנאים המקומיים האלה. ואנחנו בעזרת המערכת שלנו יצרנו איזושהי יכולת
להשקות על פי צרכי הצמח. מה המשמעות של זה? מים זה הגורם הדומיננטי שקושר את החיות ואת החיוניות של הצמח, את חילוף החומרים שלו, את היכולת שלו לצמוח, לגדול, לייצר יבול, את היכולת שלו לשמר את היבול הזה על גבי הנוף שלו, את היכולת שלו להתמודד עם תחלואה ועם מזיקים. וככל שרמת העקה שקשורה למחסורים במים, אפילו מחסורים קטנים במים, קטנה, כך תעלה היכולת של אותו צמח לייצר ביומסה, לייצר יבול, ובצמחים רב שנתיים גם לפתח את המרכיבים שיצרו את היבול של השנה הבאה. ואכן כך, אנחנו רואים במאות אתרים שבהם אנחנו הפעלנו את המערכות שלנו, אנחנו רואים שיפור שמתבטא גם במטע שנראה טוב יותר משנה לשנה, בירידה ברמת הסירוגיות שנובעת משנים שבהן יש עקות לא צפויות או פחיתה ביבולים לא צפויים, של איכויות של פרי ויבול, של הרבה הרבה מאוד פרמטרים שמשתפרים כתוצאה מזה שכל מה שעשינו זה השקענו על פי צרכי הצמח. ולמה הדבר דומה? כל יצור חי למעשה, המים הם המרכיב הדומיננטי המרכזי ברקמות שלו, במשקל שלו, בנפח שלו, וכל מחסור ולו קטן במים מייצר מצבים קיצוניים שיכולים להביא לתמותה. רק שיצורים הם בעלי כושר תנועה ילכו לשתות מים כשהם יזדקקו למים, וישמרו על רמת המיום שלהם עם החושים שלהם ויכולת התנועה שלהם. עץ או צמח לא יעשה את זה. מה שהוא יעשה כשהוא מתחיל לחוש באיזשהו מחסור במים, הוא ישדר מיידית מהשורשים תשדורת הורמונלית של חירום, ומצב החירום הזה יתחיל תהליך של הקטנה. קודם כל, המערכת תפסיק לעשות פוטוסינתזה ולייצר סוכר. למעשה היא תפסיק לפעול. לסגור פיוניות, תפסיק לפעול. תפסיק לדיית מים, להחליף גזים ולייצר סוכרים. הדבר השני שיקרה זה שהיא תקטין את החשיפה שלה למערכת האקלימית בכך שהיא תשאיר עלים, תשאיר חנתים, תקטין את סך הסיכון שלה כך שהיא תוכל להתמודד עם מה שמתפתח וקורה. התופעות האלה מתחילות גם בעקת מים נמוכה יחסית, שמתניעה תהליכים שאין מהם חזרה. ברגע שהחנתים נפלו מהעץ, אז לא יהיו פירות באותה עונה. ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקרים. חלק מהמקרים, דרך אגב, בעזרת השקעה לא ניתן לפתור. ניתן לפתור חלק מהמקרים, גם מקרי קיצון, אבל מקרים קיצוניים מאוד לא יעזור שום דבר. החנתים יפלו, כמו שקרה למשל בעונה הזו, עונת 2020, בסובטרופים בישראל. 7 ימים של יובש קיצוני למשך, שכלל גם יובש קיצוני בלילה, לא רק ביום, למעשה הצמח איבד את היכולת להעביר מים אל הבדים העליונים ואל החנתים, ולמעשה הם התייבשו ונפלו. אבל בהרבה מאוד מקרים ההשקיה בזמן ותוכניות ההשקיה המונעות יכולות לטפל בזה. אז דיברנו על מצב שבו הצמח זקוק למים לא באופן שהיינו מתכננים ורוצים, אלא ברמות שונות אל מול מצבים מטאולוגיים משתנים. דבר נוסף הוא שניתן להכין את הצמח גם למצבים משתנים על בסיס של תחזית. למשל, אם אנחנו צופים שיהיה שרב קיצוני, אז ניתן לדאוג לכך שהצמח יטען במים באופן קצת יותר יעיל במהלך הלילה, שזה דבר גם שאנחנו לא רואים בספרות, אבל יש צריכת יום וצריכת לילה. מכירים את צריכת הלילה, לא יודעים עד כמה היא חשובה, ואנחנו למדנו את החשיבות שלה. במהלך היום הצמח מעביר מים מהקרקע לאטמוספירה. הזרימה הזאת מבוססת על תהליך של טרנספירציה, שהוא תהליך מאוד מאוד מסיבי ויכול להעביר כמויות מים עצומות מהקרקע לאוויר, ועם כמויות המים האלה למעשה עולים חומרי הזנה, והמים האלה משרתים את הביוכימיה של הצמח וכן הלאה. בהמשך לקראת הערב הפיוניות נסגרות והטרנספירציה נעצרת לחלוטין עם רדת החשיכה, ואז למעשה אין את אותו תהליך, והצמח קולט את המים שלו בתהליכים דיפוזיים ותהליכים איטיים באופן דרמטי
יותר מאשר אותו תהליך של טרנספירציה. למרות זאת, קליטת המים בלילה, החשיבות שלה היא עצומה, מכיוון שהצמח עוצר, עוגר את המים ברקמות שלו, לא משחרר אותם לאוויר, והוא מצליח לייצר איזשהו מאגר שמשרת אותו בבוקר, כשהפיות נפתחות, יש לו מים זמינים, והוא יכול לבצע פוטוסינתזה בקצב גדול, בתנאים אופטימליים, בתנאים של קרינה, בתנאים של טמפרטורות נוחות, לפחות בעונות הקיץ וכן הלאה. ולכן לקליטה הזו של המים בלילה יש משמעות עצומה. במצבים שבהם הלחות בלילה היא לחות נמוכה, נניח מ-80-85%, יש איזשהו עיבוד של מים מהצמח במה שנקרא דיוט קוטיקולרי. זאת אומרת, אותם חרירים, שריטות על גבי העלים וכן הלאה, עלולים לגרום לכך שיהיה עיבוד מים שלא דרך הפיוניות. אמנם העיבוד מים הזה הוא בכמויות מאוד מאוד קטנות, אבל גם החלחול או הקליטה של המים בכמויות קטנות, ולכן זה עלול למנוע צבירה של מספיק מים במהלך הלילה. במצבים כאלה אנחנו נותנים השקיה טכנית עם רדת החשיכה, שהשקיה הזאת גורמת למגע טוב יותר בין השורשונים, בין השורשים הפעילים לבין המים. המצב במקרים האלה, המצב הוא לא מצב של מה שנקרא קיבול שדה. זאת אומרת, מצב שבו הקרקע מחזיקה מים ככל שהיא יכולה, אלא מצב של רוויה. מים שלמעשה מחלחלים וזורמים על גבי השורשונים ומאפשרים קליטה יותר קלה שמתמודדת עם אותו דיוט קוטיקולרי. וככל שהלחות נמוכה יותר, כך צריך יהיה לתת יותר מהשקיות הטכניות האלה במהלך הלילה. זה מתחיל, יכול להיות השקיה אחת, אבל עם התנאים מאוד מאוד קיצוניים, אז נכון יותר לתת 2, אפילו 3 השקיות קצרות בלילה, השקיות טכניות בלילה, שמשרתות לא את הצריכה המסיבית. הן לא השקיות כמותיות, אלא השקיות איכותיות שמשרתות את היכולת של הצמח להעלות מים אל אותם הרקמות שלמחרת בבוקר תצטרכנה להתמודד עם השרב או עם התנאים הקשים יותר. אם אנחנו מצליחים לעשות זה כמו שצריך, אז יש מספיק מים לטפל בפירות, לטפל בעוקצים, לטפל בכל אותם איברים שעלולים להתייבש ולהפיל את העלים ואת הפירות ואת כל מה שעלול ליפול בתנאים של יובש קיצוני. אז מה אמרנו? אמרנו שאנחנו יודעים להשקות בשיטות של ה-GBI והנגזרות שלו בזמן ובכמות הנכונה, ואנחנו יודעים גם לתקשר עם שינויים אקלימיים שהם שינויים לא ליניאריים או לא כאלה שמאפשרים רצף. השינויים האלה יכולים להיות יובש, אבל זה יכול להיות גם מצב הופכי שבו האוויר מלא בידי מים. במצב כזה למעשה צריכת המים בלילה כמובן היא אפס, אבל גם בבוקר, אם יש בוקר ערפילי, למעשה האוויר רווי בידי מים ואין מקום למים נוספים להתייד או להגיע מאיזשהם מקורות מים, כולל העלים. זאת אומרת, הפיוניות נפתחות, אבל מים לא עולים ותהליך הטרנספירציה לא מתקיים. למעשה אין זרימה של מים מהקרקע אל האטמוספירה דרך הצמח. במצב כזה אנחנו עלולים לקבל עודף לחץ מים בתוך הצמח, בעיקר אם ניתנת השקיה בסיטואציה הזאת. במצב כזה של לילה לח מאוד שמתעורר לבוקר ערפילי שבו ה-VPD הוא אפס, כשאנחנו נותנים השקיה אנחנו עלולים לפוצץ פירות או לגרום לנזקים שניתן להימנע מהם על ידי זה שדוחים את ההשקיה לשעות שבהן הערפל הזה מתפוגג והטמפרטורות והלחות יורדת והטרנספירציה מתחילה לעבוד. מצד שני, יש אירועים של גשם קיצי או גשם בכלל, שעושים את אותה התגובה, ובמקומות כאלה קשה מאוד לגדל גידולים שיש להם רגישות לפיצוצים. אז למשל, אנחנו נראה בקרמים של ענבי מאכל באזורים גשומים, נראה שעושים להם מטריה, גג כזה, לא חממה, אבל מין מטריה כזאת שמכסה את הנוף, על מנת שהנוף עצמו לא יירטה ולא יווצרו סידוקים וכאלה בעיות. הדברים האלה למעשה, כל מה שאמרתי עד עכשיו, אלה דברים שלא מוכרים לעולם המקצועי שלנו. השיח הזה הוא שיח מאוד ייחודי לסופלנט, זה ידע ש...
הצטבר בסופלנט, לצד דברים נוספים, אבל אלה הדברים הבסיסיים. ואת כל האלמנטים האלה אנחנו צריכים לשלב בדרך זו או אחרת במוצרים העתידיים של סופלנט, שאיך שאני רואה אותם, אלה מוצרים שלמעשה מכסים את רוב עולם ההשקיה, החל מחקלאות תאגידית בשטחים גדולים, המשך בחקלאות פרטית לא גדולה אבל בינונית, נניח של 10 הקטר וצפונה, והמשך בחקלאות קטנה, דרך המוצרים, דרך קווי המוצרים שאנחנו פיתחנו ומפתחים, שזה ה-GBI, ה-DSS, שהתוצרת הסופית שלו אמורה להיות מערכת חכמה, שלמעשה תפעל כמו GBI, תחת המגבלות ההידראוליות של אותן החלקות הגדולות, ובעזרתו של החקלאי, המיטיגטור, החקלאי או המהנדס, מהנדס ההשקיה של החברה, שייתן אישור ולמעשה יטמיע את התוכנית שהמערכת שלנו מציעה במערכת הבקרה, והמשך באותן מערכות וירטואליות שיאפשרו לקחת מבסיס הנתונים מידע רלוונטי ולהטמיע אותו באפליקציה שתאפשר לחקלאי הקטן או לפתוח את המים כשאפליקציה מציגה לו את הנתונים האלה, או לטעון את התוכנית לימים הבאים לברז חכם, שהברז עצמו יעשה את העבודה. וזה למעשה המצב הרצוי והראוי. ובגדול, אם אני מסתכל על עולם ההשקיה בהקשרים של סופלנט, ואנחנו נפרוץ גם לעולמות נוספים, אז סופלנט שווה השקיה מדייקת אוטונומית, זאת אומרת ללא מגע יד אדם. כל מקום שבו המומחה משתלב זה פוסט מורטום, הוא עושה את זה לא בתנאים האידיאליים ותמיד אחרי הזמן, ולכן הוא עלול לפגוע בפוטנציאל הגידול של הגידול החקלאי.